היי, כולם מדברים על המסכות אף ופה, אבל למה הן בעצם מיועדות? מסכת פה ואף מקטינה את הסיכוי להדביק ולהידבק. תפקיד המסכה הוא למנוע מנתזים טיפתיים לצאת מהפה או האף שלנו החוצה, וגם להגן מנתזים של אחרים להגיע אל כלי הנשימה שלנו. במרחב הציבורי חייבים לעטות מסכת פה ואף, ואם לא הצלחתם להשיג אחת או שפשוט נגמר לכם, ניתן להכין אחת כזאת בבית בקלות. איזה בד מומלץ למסכה? בד כותנה ארוג בצפיפות ולא נמתח, או בד של סדין מסוג פרקל או סטן, ושתי גומיות לשיער. מקפלים שליש אחד עד המרכז, וצד שני. עכשיו השחילו גומיה אחת בצד אחד. וצד שני. קפלו על ציר הגומיה. וצד שני. והכניסו קצה אחד אל הקצה השני. מתחו את הגומיות והניחו מאחורי האוזניים. חשוב שהמסכה תהיה צמודה לפה ולאף, לא להשתמש בביגוד ולא במגבת. אין צורך במסכה בבית וגם לא במשרד אם נמצאים לבד. תודה, עכשיו אתם.